We will proceed the roll call. You all know how to vote. Those who are in favor will say yes. Those who are against will say no. And the abstainers, always they know what to say. We will start it now. Afghanistan? No. Argentina? בכ"ט בנובמבר 1947 עצרה ההיסטוריה היהודית את נשימתה. בכל מקום, בניו יורק ובמוסקבה, בבואנוס איירס ובטהרן, ברומא ובירושלים, ישבו יהודים רתוקים אל הקולות שבקעו ממקלטי הרדיו, באותו שידור בלתי נשכח מפלאשינג מדאוז. ההצבעה, ארוכה כאורך הגלות, נמשכה 3 דקות בלבד. Soviet Union? Yes. El Salvador, abstention, Ethiopia, abstain, France, yes, I call on the public, and I hope that you will not have any interference on the voting on the debate. I am confident on the way you will behave in a so serious decision taken by this assembly, because I am decided not to allow anybody to interfere in our decision. United Kingdom, abstain. United States, yes. Paraguay, yes. Venezuela, yes. Yemen, no. Yugoslavia, abstain. קיליתי, אבל לא ידעתי. אני ישבתי על יד רלף בנצ'ו, ישב בכיסא שני. והוא היה לפניו רשימה מודפסת של המדינות, והוא רשם על יד כל מדינה איך היא מצביעה. אני לא יכולתי להתרכז, למנות את הקולות. ועד הרגע האחרון, עד שהוא הודיע לי על סיכום, לא ידעתי מה היה הסיכום. The resolution of the Duck Committee for Palestine was adopted by 33 votes, 13 against, 10 abstentions. כאשר נודעו התוצאות, סחפה השמחה את היהודים בארץ ישראל. הייתה הרגשה כי זכו לראות בהתגשמות דבר שדורות של יהודים יכלו רק לתאר בחלומותיהם. שכל ההיסטוריה של העם הייתה מכוונת אל הרגע הזה. באותו יום, ברומא, התאספו יהודים ליד שער טיטוס. שער ניצחון זה, שנבנה לכבוד הקיסר מחריב ירושלים, מסמל את ראשית שאלת היהודים. לכאן באו האנשים לערוך תפילת הודיה ולומר כי המדינה שנפלה שדודה לפני 2000 שנה, קמה זה עתה לתחייה. שוב אין היהודים חסרי בית. המעגל נסגר.